ובשבילה אז אתה פוסר אל על העוצמה איך תבנה פה ארץ חדשה אתה עומד אל מול המחא העניין הזה שהוא מאוד שונה בנוף ויש... מאז שאני ילד הוא כאן מאז שאני זוכר את עצמי ואני גר בו באזור הוא היה חנות בגדים אבל לפני זה הוא היה עוד משהו אני לא יודע, אני לא זוכר עד 1948, מה היה? וואו לא יהודים אני לא יודע את זה בריטים לא בריטים? חם, חם טורקים עותמנים זה לפני ערבים הרצל סתם אנחנו בכיוון? שם? מותר להגיד ערבים? מה זאת אומרת? מותר, אבל נכון יותר להגיד פלסטינים. פלסטינים. כן. יש לך מושג מי חי שם? שלא איזה לורד בריטי. לא, לא, לא לורד בריטי, לא. אנחנו לא מתכוונים רק לבית הזה, אלא לכל השכונה. זאת השכונה שלמה, כן. שמעתם על זה, יש לכם מושג אולי למי זה היה שייך? זה סומייל, שם היה ג'מסית, בואו, סומייל. טוב, אז רגע, אז אתה נולדת פה, אז אתה מכיר את סומייל? אני נולדתי בזל פינת דיזנגוף. נו, אבל איך היה המרחב בו, אתה זוכר משהו מהמרחב? לא, הכל היה ריק, הכל היה ריק פה, לא היה פה בתים, לא היה פה כלום. אחרי היו חולות עד לנמל. הלאה. איך תמנה פה ארץ חדשה? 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 אתה מרגיש כמו מבויה, שנו יד, דברו אליי. זה היה כפר ערבי, כפר פלסטיני יותר. תל אביב בנויה על 8 כפרים, זה אחד מהם. תראי מה היה פה, לפני 100 שנה היה פה טורקים, יופי, ו... היה כאן כפר ערבי. הערבים היו כאן קודם, זה אני יודעת, אבל... פה, אני גדלתי פה ברחוב ארלוזורוב, תמיד היינו עוברים ליד המקום הזה, סומייל, ותמיד שאלנו, וההורים היו אומרים לנו, כן, זה היה כפר ערבי. זה היה נשמע לנו מאוד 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 מוזר בלשון המתה. למה שהערבים ירצו לגור באמצע העיר? אז אני גדלתי פה בעצם, כי הבית של ההורים שלי הוא ממש כמה דקות מפה. יש שם בכנסת שהיה לי את הבר מצווה שלי, מסתבר שהיה גם מסגד באותו אתר. זה שגר בסומייל. אז שנפגשתי איתכם, לפני כמה ימים, זה... ישבנו בבית שהרסו אותו כמה ימים אחרי זה, נכון? ואתה המשתלה עוד פה, ואתם עוד פה. מתי... גם הייתי צריך לצאת באותו זמן. אה. אבל... הוא הפר את ההסכמים איתי. לא. מי? חג'אג'. זה שהיה שם? זה שבונז. להגיד משהו לאנשים שחיו פה, הם או בכלל לאנשים פלסטינים שהיו פה עד 48. תשמחה אם היינו חיים כולנו בשלום. כן? כן. והם יכולים לשוב אולי? אם אפשר, כן. אני כרגע, אם זה היה אפשרי, במציאות של היום כן, אבל כרגע זה קשה לי לראות את זה ככה. אבל הייתי שמחה. יש עוד 22 מדינות ערביות, שגם אליהם הם לא מקובלים ברכה לצערנו, ובגלל זה לא נותנים לנו לפתור את העניין הזה, אבל מבחינתי הם יכולים ללכת לשם זה של הערבים, והם ערבים. ואנחנו רוצים למסור להם איזשהו מסר מהאנשים שחיים כאן. על המקום שלהם, על הבתים שלהם. מה, אתה עושה שיבה עכשיו לכאן, תל אביב? איזה... זה מה שאתם רוצים? כן. אתה שואל אותם איפה אני אהיה? אותי, איפה אני אהיה? אני אגור בשכנות איתם. הירח, זה לוקח זמן להגיע לשם, איפה? תגידי, מכל מדינות ערב, הם חייבים לגור פה? בריטן, כן. On a très travail sur la Nakba. Sur la Nakba? Oui. Et on pense qu'aujourd'hui... C'est super engagé votre truc. Ah bon, dire la Nakba, c'est quoi pour vous la Nakba? C'est l'inverse de le mettre en quoi, non, c'est ça. Donc pour vous, c'est en contradiction? Bah oui, forcément, de l'autre côté, c'est un petit peu... Mais ma matre, je vais te dire, ma... Ah, kibosh ashtachim, c'est philosophie ashtachim, alors? לא, לא, על כיבוש השטח הזה. על השטח הזה, הוא גם כבוש. אם הם היו פה, לא היינו, אם לא היו פה, אני לא הייתי פה, וזה משמע אני לא הייתי פה. ואני אוהבת להיות פה. אני לא סבירה איך שהייתי עונה, הייתי לוקחים לי את הבית שלי, אבל זה מאוד ישן. וואלה. אין סיבה שלא יוכלו לסבסד מגורים באותם בתים עבור התושבים המקוריים, אם היו רוצים לחזור. זה פשוט בדמיון שלנו, זה או שגרים פה התושבים עכשיו, או שיגורו התושבים הקודמים, אבל שום סיבה שהם לא יגורו פה גם. אם יש לך איזו מחשבה להגיד למה יהיו דווקא ביום הזה, לפלסטינים שחזקה. לא נעים. חבל שזה המצב. כן, חבל שזה המצב.
כאילו למה? בסופו של דבר זה לא מוביל לשום מקום. אני חושבת כאילו הם... אנשים שמפה, שהם רוצים לשוב. אני חושבת שזה מקום שהוא מאוד מקבל ומכיל, במיוחד נגיד אם מתייחס לתל אביב. זהו, תל אביב זה דווקא מקום תל אביב זה מקום שהיה מקבל אותם יפה מבחינת עבודה ומבחינת חברה, בתי ספר לילדים והכל, כאילו לא הייתה אמורה להיות בעיה, לדעתי. אז אני רוצה להעביר מסר של הזדהות עם הפליטים. ממש מדינת ישראל יצרה כל כך הרבה ערס וחורבן וכאב בצד, בשני הצדים, אבל במיוחד בצד הפלסטיני של כל הדברים של הישראלים. מאוד מאוד קשה לשאת את זה מבחינה רגשית, מוסרית. כמובן תומכת בזכויות שלנו, בזכות השיבה, וכל הזאת, אני חושבת ש... אני חושבת שבאמת בשני המנצחיות מה שלי יש להגיד לפליטים הפלסטינים זה שאני מאוד מאוד מקווה שהם לעולם לא יוותרו על זכות השיבה שלהם, כי המפתחות שלהם לבתים שלהם בשביל השיבה שלהם זה גם המפתחות שלנו לפתוח את הכלא שלנו בתור כובשים, שאנחנו נמצאים בתוכו, שאנחנו לא יכולים לצאת ממנו. אני חושב שגם יש לי איזה תקווה, אולי קצת אשליה, אני לא בטוח, אבל שאחרי שהם ישובו, שהם יסכימו לחיות איתנו פה. זה בכלל לא בטוח, אנחנו נותנים להם יותר מדי סיבות למה לא לרצות לחיות איתנו. זה מסר שיש לך להגיד משהו לפלסטינים שהיו כאן קודם. מדובר בנאום שכאשר ראש הממשלה יחליט לקחת יוזמה ולנאום את הנאום הזה, זו תהיה תחילת הדרך ליחסים טובים בינינו לבין מדינות ערב, יחסים שיובילו לשלום אמיתי איתנו. הנאום ניסה אל העולם כולו מפי בני ישראל, בנף של יצחק, אליכם, בני דודנו, בני ישמעאל, אשר לכם ולנו אב אחד, אבא אברהם, שהאלוהים, הבורא והיוצר, הבטיח לו כי ייתן את שני בניו שיהיו לעם גדול ודרכם תהיה מבורכת.